מזמור קו, הללויה. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. מי ימלל גבורות אדוני, ישמיע כל תהילתו. אשרי שומרי משפט, עושה צדקה וכל עת. זוכרני אדוני ברצון עמך, פוקדני בשועתך, לראות בטובת בחירך, לשמוח בשמחת גויך, להתהלל עם נחלתך. חטאנו עם אבותינו, העבינו, הרשענו. אבותינו ומצרים לא השכילו נפלאותיך, לא זכרו את רוב חסדיך, וימרו על ים בים סוף. ויושיעם למען שמו, להודיע את גבורתו. ויגער בים סוף ויחרב, ויוליכם בתהומות כמדבר. ויושיעם מיד שונא, ויגאלם מיד אויב. ויחסו מים צריהם, אחד מהם לא נותר. ויאמינו בדבריו, ישירו תהילתו. מיהרו שכחו מעשיו, לא חיכו לעצתו. ויתאבו תאווה במדבר, וינסו אל בשמעון. ויתן להם שאלתם, וישלח רזון בנפשם. ויקנאו למשה במחנה, לאהרון קדוש אדוני. תפתח ארץ ותבלע דתן, ותכס על עדת אבירם, ותבער אש בעדתם, להבה תלהט רשעים. יעשו עגל בחורב, וישתחוו למסכה, וימירו את כבודם בתבנית שור אוכל עשב. שכחו אל מושיעם, עושה גדולות במצרים, נפלאות בארץ חם, נוראות על ים סוף. ויומר להשמידם, לולי משה וחירו עמד בפרץ לפניו, להשיב חמתו מהשחית. וימאסו בארץ חמדה, לא האמינו לדברו. וירגנו באוהליהם, לא שמעו בקול אדוני. ויישא ידו להם להפיל אותם במדבר, ולהפיל זרעם בגויים, ולזרותם בארצות. ויצמדו לבעל פעור, ויאכלו זבחי מתים. ויכעיסו במעלליהם, ותפרוץ בם מגפה. ויעמוד פנחס, ויפלל, ותעצר המגפה, ותחשב לו לצדקה לדור ודור עד עולם. ויקציפו על מריבה, וירע למשה בעבורם, כי המרו את רוחו, ויבטא בשפתיו. לא השמידו את העמים אשר אמר אדוני להם, ויתערבו בגויים, וילמדו מעשיהם, ויעבדו את עצביהם, ויהיו להם למוקש, ויזבחו את בניהם ואת בנותיהם לשדים, וישפכו דם נקי, דם בניהם ובנותיהם, אשר זבחו לעצבי חנען, ותחנף הארץ בדמים. ויתמאו במעשיהם, ויזנו במעלליהם. וייחר אף אדוני בעמו, ויתעב את נחלתו. ויתנם ביד גויים, וימשלו בהם שונאיהם. וילחצום אויביהם, ויקנעו תחת ידם. פעמים רבות יצילם, והמה ימרו ועצתם, וימוקו בעוונם, ויר בצר להם, בשומעו את רינתם, ויזכור להם בריתו, וינחם כרוב חסדיו,
וייתן אותם לרחמים לפני כל שוביהם. הושיענו אדוני אלוהינו וקבצנו מן הגויים להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך. ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם, ואמר כל העם אמן, הללויה.